שמות א' ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו, פן ירבה והיה, כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו, ועלה מן הארץ. וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם, ויבן ערי מסכנות לפרעו, את פתאום ואת רעמסס. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויקוצו מפני בני ישראל, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו והם בפרך. ויאמר מלך מצרים למיילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השנית פועה, ויאמר, בילדכן את העבריות וראיתן על האובניים, אם בן הוא והמיתן אותו, ואם בת היא וחיה. ותראינה המיילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. ויקרא מלך מצרים למיילדות ויאמר להן, מדוע עשיתן הדבר הזה ותחיינה את הילדים? ותאמרנה המיילדות אל פרעו, כי לא כנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה, בטרם תבוא עליהן המיילדת וילדו. ויתב אלוהים למיילדות, ויירב העם ויעצמו מאוד. ויהי כי יראו המיילדות את האלוהים, ויעש להם בתים. ויצב פרעו לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היאורה תשליחו, וכל הבת תחיון.